תודה רבה. אבל, תודה. הסיפור של השבוע היה המינוי של פרופסור גמזו לפרויקטור, אבל האם הוא האיש שיכול לעצור את הקורונה? אין אחד שמכיר אותו ממש טוב, ועבד איתו לא מעט. דוקטור מיקי דור, מאוניברסיטת אריאל, שלום בוקר טוב. בוקר טוב, מיקי, האיש שגם היה על הקנאביס הרפואי במשך שנים. וחידון קצר, האם, מה הקשר ביני ובין האיש הזה? אני כבר יודעת, כי סיפרו לי, אתה חיתנת אותו. נכון, אני... אשתי מוסרת לך דעש. תראה, וזה תפס עד היום. אני יכול גם לחתן אותך אם אתה רוצה. אותי לחתן? פעם אחת מספיק, לא? אתה נשוי? מי? אתה. בינתיים. בינתיים? אוקיי. זה לא לעבוד. חכה, חכה. מיקי, אתה בהשכלתך ובעיסוקיך, אתה מומחה לבריאות הציבור. מנהל רפואי ורופא משפחה. אתה עדיין עובד רופא, נכון? עובד כרופא משפחה כל בוקר. איך אתה רואה את רוני גמזו? הוא האיש שיוכל להתמודד? כן, אני מאמין שכן. יש לו יתרונות ויכולות מיוחדות. באמת, אדם חד, מאוד מאוד אינטליגנטי, גם ההכשרה שלו, הוא עשה למעשה מבחינתנו שלוש התמחויות. הוא גם מומחה בגינקולוגיה, במהלך השנים גם יום בשבוע ממשיך לעבוד כרופא, ואני מאוד מאוד מעריך את הנקודה הזאת. עשה התמחות במנהל מערכות בריאות, מנהל רפואי, שם נפגשנו גם, ובהמשך הוא גם עשה תואר במשפטים. זאת אומרת, צירוף של... אני שונא את האנשים האלה, אני פשוט לא יכול... כן, שאתה גם רופא וגם עורך דין וזה. כן, וגם עשית תואר בגיאולוגיה, בשביל הכיף. על הדרך, כן, מה זה בכלל. כן, הוא לא יודע להשתמש בדברים האלה, זה לא רק ידע. מהלך העבודה שלו, ולא קל לעבוד איתו. הוא דורש הרבה, והוא דורש את הכל שיהיה מוכן לאתמול. אז הוא היה מנכ״ל משרד הבריאות 4 שנים, כשאני הייתי ראש אגף בתי חולים. אז לעבוד ממולו לא היה פשוט. אבל היה חד מאוד, הוא היה מזהה בעיות, מתרכז בהם. ומה שאני חושב היתרון הגדול שלו בסיטואציה המיוחדת שאנחנו נמצאים בה, זה היכולת שלו לא רק לדחוף את זה מקצועית, אלא גם להיות מסוגל... אני יכול להשתמש במילה למכור, או לשכנע את הדרג מעליו. את הדרג הפוליטי, את הדרג המנהלי, מקצועי מעליו, יש לו יותר יכולות לעשות את זה, בהחלט. כאילו, אנשים שאלו את עצמם, למה הוא לקח את הג'וב שהוא הוצא קודם לגבי ברבש? מה ההבדל ביניהם? האם בגלל שהוא יכול לשים את האגו בצד? גם לרוני גמזו יש אגו, הוא לא אדם נטול אגו, נכון? אף אחד לא. אני נטול אגו לחלוטין, אני הבטרתי את זה שנים. כן? לגמרי. כלום. איך? אין אני. לא, אני נכנס לפרוח. לא, לא, לא. לרוני יש את היכולת, קודם כל שניהם אנשים מאוד ראויים. הם גם עבדו יחד הרבה שנים, למעשה רוני גדל בדחיפה ובעזרה של גבי ברבש. אבל תראה מה, תרשה לספר לך סיפור קצר על מיניהם. בערך בשנת 2010 אני הכנסתי ארצה את הבקרת איכות האמריקאית, בקרה של כלל עולמית, רמה גבוהה, בינלאומית וכו'. והיה לי חשוב להכניס כמה בתי חולים גדולים לתוך התחום. וביניהם כמובן איכילוב ותל השומר. ובאיכילוב רוני היה צריך להיות המוביל של התהליך, ובדיוק הוא מונה להיות מנכ״ל משרד הבריאות, 2010, אם אני מדייק. אמר לי גבי ברבה שאני לא יכול לעשות את התהליך כי רוני לא נמצא פה. שמחתי עליו. חזרתי לרוני ואמרתי לו, רוני, חשוב לי שאיכילוב יהיה בפנים, והוא לא בפנים. רוני חייך ואמר לי, לך לברבה שתגיד לו 3 מילים, אל תגיד שאני אמרתי. מה המילים? תל השומר בפנים. הלכתי ואמרתי את המילים האלה, וכמו קסם, איכילוב נכנס לתהליך, רוני יודע למצוא את הנקודה הנכונה, יודע למצוא את ה... דרך לשכנע, וזה כולל דרך פוליטי. זה הכי חשוב. ממה שאתה שומע עד עכשיו, מתוך התוכנית שהוא הציג, מגיע לישראל, איך אתה מתרשם לגבי הכיוון שלו, לגבי הדרך שהוא מנסה להתוות? אני מאמין את מרבית הדברים, אנשי מקצוע העלו גם לפני זה. ולא תמיד היה למערכת הרפואית הכוח השכנוע. לשכנע, בין אם זה דרך פוליטי, ועדה זו אחרת בכנסת, או ראש הממשלה, או לשכנע את הציבור, שזו הדרך הנכונה. אז התוכנית תבוצע, ורוני יהיה לו את הדגישים משלו כמובן, אבל היכולת שלו להוביל אנשים ולשכנע את הדרגים שמעליו, אני רואה בזה את המפתח להצלחה. אני מאוד מאוד... שילם לך לרעיון הזה את האמת, כן או לא? זה מה, לא יצא לי... לא יצא לי לדבר איתו כבר כמה שנים, אז אני לא בתפקיד. אוקיי. טוב, זה מאוד מנחם לשמוע באמת את הדברים האלה עליו, ולדעת שמדובר באיש הנכון. אמא, זה רעיון שלם שרק אומרים טוב על בן אדם.
מה קרה לנו? מה קרה לנו? אנחנו? לא מתאים למדיה. לא מתאים למדיה. לא יודע למה באת. טוב, מיקי, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה. תודה רבה, דוקטור. מה, איך אתה מנתח את ההפגנות של אתמול? הסתכלת קצת? יש לך פה דוקטור שהוא ינתח, אני לא מנתח. הסתכל.